ישנו ממד אחר, מקביל, ובו אני מי שאני, ולא הלכתי לאיבוד לעצמי יצורני, והמילים שכתבתי אינן תלושות בממד רוחפני. ואני יכולה לשבת ולכתוב ישר מתוכי, ואני מחוברת וקשורה למילים בקשר רציני, שהן מגרעין שזרעתי, והן מקוריות וטובות להביע את האמת שלי, ואינני מופרעת על ידי מטלות שניתנו לי, ואינני מאבדת את דרכי אך הולכת לאיבוד בכדי למצוא מחוזות חדשים ומותחת גבולות וממציאה השתקפות אמיתית שלי. אני מי שאני, ואינני בוגדת בי, ואני סופרת את הזמנים והם כתובים בשפתי, ואינני עובדת לעצמי, ואני עם עצמי יודעת את האמת שהיא מתוך חמשת חושיי, ואינה כתובה בכוכבים